יש תמתין. ביממה האחרונה אני עוברת משהו שניתן רק להגדיר אותו כסיכול ממוקד. מי שהוא או מי שהם במקרה הזה שמו להם למטרה לחסל את סוזי שיינפלד. גברת שיינפלד, למי את מתכוונת? זה עצוב לי מאוד שזה הגיע לזה שאני צריכה לשים אצבע, אבל לא נותרה לי ברירה. ואני מדברת על תושבי השכונה. כן, כן. האנשים האלה שגרים פה לידינו לא אוהבים את אורח החיים שלנו, מה לעשות? והם כנראה מרגישים מתוסכלים. ואם זה פוגע במישהו שאנחנו חיים ברווחה, אז אנחנו באמת מתנצלים. זה אי אפשר לתאר אותה. ג'חרי. זה הם גם ממציאים. איזה ממבו ג'מבו על מקלות קסמים ולחשים היסטוריים וכישופים קדמוניים. אז אין מתי קסמים? אולי בראש עליהם יש. אני הייתי מתה שיהיה לי מתי קסמים כזה. הם לא שקרה קונים את השקרים שלה. ובעוד שאנחנו פה בנרקיס באמת עושים מאמצים עילאיים כדי לטפח את תושבי השכונה וכדי לעזור להם להתקדם לעבר המאה ה-21, יש שם חלק גדול שאדם נמצא במאה הקודמת.